איפה הייתם ב7/10? ולמה זה קרה? את הכל עוד נדע, האשמים ילכו הביתה במהרה. עכשיו הזמן להתאחד, לומר תודה. תודה ללוחמים, תודה למשפחות, תודה לעם נפלא, תודה לבורא עולם, להשיב את החטופים במהרה. עכשיו הזמן, לא מחכים דקה. כל העם כואב, כל העם מזועזע, כל העם איתכם, אחינו בעוטף עזה, לוחמינו הגיבורים, חזרו הביתה במהרה. בלעדיכם אין לנו מדינה. תודה ללוחמים, תודה למשפחות, תודה לעם נפלא, תודה לבורא עולם, להשיב את החטופים